בוקר טוב לכולם. בוקר. ברוכים הבאים לכנס משפט וחברה שנערך השנה בבר אילן, וברוכים הבאים למושב שלנו, השופט יישוב סכסוכים שיפוטי והמשפט הרך בין פלילי ואזרחי. הנושא של הכנס הוא המשפט הרך. ובמחקר שלנו בנושא יישוב סכסוכים שיפוטי אנחנו מגלים שהרבה מהנורמות והפרקטיקות שמתפתחות מהשטח הם בעצם המשפט. ואת המשפט הזה בחרנו לחקור, בחרנו לתעד. אנחנו נמצאים בנקודה מאוד מרגשת בפרויקט, שאנחנו נכנסים לשנה הרביעית, בעזרת השם ביום רביעי, בראשון לינואר, חמישית, אחרונה, וזה שנת הסיכומים, ולכן הרבה מהתוצרים של המחקר הם כבר יצאו לאור כמאמרים, ובעצם בכנס הזה אנחנו נחשוף את ההתקדמות. וחלק אתגר רציני של המושב זה שננסה לחבר בין שני תחומים שנחשבים בדרך כלל מאוד לא קשורים אחד לשני, הפלילי והאזרחי. מעבר לחיבור בין האדברסרי והאינקוויזיטורי שנעשה גם בחלק מהמקומות, העיסוק שלנו במשפט הרך יהיה בחיבורים האלה, בין הפלילי והאזרחי, האינקוויזיטורי והאדברסרי. אז המושב יעסוק בהשלכות של מציאות המשפט הנמוג, הפעילות שופטים, והרעיון הוא למצוא כל מיני היבטים, גם מעשיים, גם תיאורטיים, שעולים מהתפקידים החדשים של שופטים בזירה של פשרות, הסכמים והסדרי טיעון. יש לנו מושב מאוד עמוס, שיתחיל עם המאמר של שרי ושלי, שהוא כבר בעצם שלב הסיום, אפשר לומר, או שלב היישום. זה המאמר שמציג את ההכשרה שהכנו לשופטים, בהתבסס על ממצאי המחקר. ובעצם איזושהי קפיצה מתוך התצפיות ומתוך ההסתכלות על השטח, לומר, אוקיי, בואו עכשיו ננסה לבדוק איך שופטים צריכים להתנהג ומהי ההסדרה הרכה אבל היותר שקופה שאנחנו רוצים שתתקיים בעידן שבו פשרות והסכמים הם מרכז הכובד של הפעילות השיפוטית. אז המאמר שנציג ביחד נקרא סיכום חיובי בשערי המשפט, פיתוח משפט נראה בקדם המשפט. סיכום חיובי בהשראת הספר Getting to Yes של פישר ויורי, עם התרגום שלו לאנגלית. בשערי המשפט, זה ההכשרה במקור הייתה קבוצת כדורגל, אבל זה בעצם גם בשערי המשפט. אז היה לנו ניסיון שכבר העברנו את ההכשרה לשופטים והיא הייתה מאוד מוצלחת, אנחנו מקווים להמשיך אותה. היום אנחנו נציג את המתווה התיאורטי להכשרה, ועורך הדין שרי לוז קנר, המנהלת של הקליניקה, ואני, מיכל אלברשטיין, החוקרת הראשית. בבקשה, ברגע זה, אנחנו נתחיל בפורום הזה. אנחנו נתחיל את מה שכולם יודעים, שבמסגרת הופעת המשפט הנמוג, מרבית התיקים מסתיימים לפני שמיעת הוכחות ולא פסק דין מנומק. כשרוב הסכסוכים שידונו בפני שופט הסתיימו בשלבים המקדמיים ובמסגרת התהליכים המקדמיים, המגמה הזאת של הפחתת התיקים שמגיעים להכרעה רווחת גם באיטליה ובאנגליה, שהיו חלק ממדינות המחקר בנושא יישוב סכסוכים שיפוטי, וזה קיים גם בערכאות השונות, כולל בית המשפט העליון, וגם בתחומי המשפט השונים, הפלילי, האזרחי ואפילו המנהלי. כשהמשמעות היא שינוי בתפקידו של המשפט ושל השופט, ולאו דווקא ההיעלמות שלהם. ממצאי המחקר והנושא מראים ששופטים מבצעים מגוון של פעולות במסגרת הישיבות המקדמיות, שנועדו לקדם הסכמות ולסיים את הסכסוך ללא הכרעה. מצאנו שהמשפט הקטן, משפט בזעיר אנפין, מתרחש באותם מפגשים ראשונים, כשהמאפיינים שלו זה שהוא לא יכלול את שמיעת ההוכחות במובן המלא, קבלת סיכומים, הכרעה ופסק דין, אבל הוא הופך להיות ליבה של השפיטה חותרת להסכמה. זאת אומרת שהמאפיינים של הפעילות הזאת מצד אחד הם לא תואמים את כל שלבי ההליך המשפטי המוכר, אבל גם לא הליכים של יישוב סכסוכים באופן האידיאלי שלהם.
הפעילות הזאת לא מוסדרת לא בחקיקה ולא בקווים מנחים ברורים, ומכאן עלה הצורך לפתח תוכנית הכשרה לשופטים, שההכשרה נועדה... שקופית שלמה, בנועל. נועדה בעצם לבסס בסיס תיאורטי ולהציע כלים ליישום בבית המשפט, לעשות את זה בצורה מיטבית, כשזה נועד לבסס פרקטיקה מיטבית שתתייחס גם להמשגה של הליך יישוב סכסוכים שיפוטי בתוך אולם בית המשפט, להטיב את ההתנהלות במתח שבין יישוב הסכסוך ובין ההכרעה השיפוטית, שזה פחות או יותר גם קשור לכותרת של כל היום הזה, ולפתח את המרחב הציבורי והפומבי של הפשרה, של דיני הפשרה, וגם להתמודד עם שאלות אתיות שגם יעלו פה היום. כשהמודל שאנחנו תכף נציג בעצם משלב את התפקידים המסורתיים של תפקיד השופט, השימוש בסמכות, השפיטה וההכרעה, עם היבטים של יישוב סכסוכים משוכלל ומבוסס כלים, מרחב שיפוטי שמרכך את המתח, כמו שאמרתי, יוצא שלשופט יש תפקיד כפול. במיוחד זה בולט בבחירה הישראלית שבה השופט מקבל את התיק מראשיתו כבר בקדם המשפט, אותו שופט שגם אמור להכריע בסופו של דבר. אותו כובע כפול של שופט שגם מכריע וגם יושב את הסכסוך יוצר איזושהי עמימות בגבולות, העמימות בין המשפט, המשפט הקטן, מה שקורה בפועל, לבין הגישור, שזה כמובן לא מה שקורה בתוך אולם המשפט. זה יכול לעלות בשאלות של מה נכנס ומה יוצא מהפרוטוקול, בשאלות של מה אני יכול להגיד באולם מבחינת חיזוי של מה הולך להיות עם התיק ומה לא. אנחנו מרחיבים על זה הרבה יותר. כשטשטוש הגבולות הוא כמובן מתעצם כשהניסיון לקדם את ההסכמות נכשל, אבל גם במקרה שזה כן הולך על דרך המלך, עדיין עולה הדילמה או השאלה האם צדדים או באי הכוח מסכימים להתפשר כדי לרצות את השופט. כשקידום ההסכמות זה ערך שהמערכת משדרת גם בעידוד היעילות וניהול מעקב אחרי יומני השופטים, אבל זה גם משהו שעולה, מגיע מבית המשפט העליון, שמדבר על הסכמות ועל הערך של הפשרה והאידיאל של סיום והסכמה. שתי דוגמאות, באחת מהן בית המשפט העליון אומר, לאחר מתן פסק דין, גם לאחר פסק דין לא תבוא לסיומה מסכת ההתדיינות, בהיות הצדדים שותפים ובשים לב לשנים הרבות שההליכים מתנהלים בעניינם, יטיבו הם לעשות אם יפנו לפתרון כולל של המחלוקת. יפה כוח פשרה מכוח הדין וידועות מעלותיה של הפשרה שמאפשרת מגוון רחב של שיקולים אנושיים, מוסריים, תועלתניים, שיקולים של צדק, התחשבות באינטרסים משותפים וכמובן בנסיבות של כל מקרה. לאור כל הדברים האלה, זה עולה ההכרח של בנייה של תורת משפט, של דיני הפשרה, של קידום הסכמות בתוך מסגרת הליך השיפוטי, במנותק מהשאלה של מיון התיקים ומה צריך מלכתחילה לא להגיע פנימה או לצאת החוצה. המשפט הקטן, כמו שאנחנו קוראים לאותם הליכים מקדמיים ולעבודה של השופטים בשלבים האלה, מאפשר להכניס לתוך ההליך המסורתי, לתוך ההליך המשפטי, אלמנטים שנועדו לברר ולהדגיש מטרות ועקרונות מתוך עולם יישוב הסכסוכים, עקרונות רחבים יותר, וגם לבטא עקרונות שהם מחליפי ההכרעה, וברגע שאנחנו מפרטים את כל אבני הדרך, השילוב הזה הוא יותר ברור. כשבנינו את ההכשרה, זה בעצם הולך לפי מהלך הדיון הטבעי, המשפטי הטבעי, ולצד זה, איך אנחנו ממזגים פנימה את אותם עקרונות יישוב סכסוכים מותאמים לתוך ההליך. אנחנו מדברים על 7 אבני דרך במסגרת ההכשרה. אני לא ארחיב על כולם, אני אתן תכף 3 דוגמאות. בתוך כל אחת מ7 האבנים האלה יש הרבה מאוד תתי פרקטיקות, תתי עקרונות, תתי דגישים. שהאבני דרך האלה מתחילות עוד בהתכוננות של השופט לפני הדיון, בפתיחה של הדיון, על זה אני תכף אגיד כמה מילים, פרקטיקות של המום משפט, ה-litigation, המונח שטבע גלנטר, דרכים להתנהל בתוך משולש היחסים של שופט, בא כוח ובעל דין, ויסות וניהול רגשות בעולם, דיון במתח שבין הסכסוך למשפט, גם על זה אני אתן דוגמה, והסיכום החיובי, חילוץ של הסכמות גם תוך כדי הדיון וגם בסופו של דבר להגיע להסכמה,
ואחר כך פרופסור אלברשטיין תדבר על הצירים שמלווים את כל הדיון הזה, את כל המשפט הקטן, שזה שני צירים, אחד זה עקרונות היסוד של יישוב סכסוכים, והשני זה אתיקה של יישוב סכסוכים. אז לגבי הדוגמאות, אמרתי שיש אבני דרך, הדוגמאות האלה הן תלושות מתוך האבנים, זה לא, הן לא עומדות בפני עצמן. דוגמה אחת זה החשיבות שאנשי יישוב הסכסוכים וגם אנחנו מציעות לשופטים לייחס לפתיחת הדיון, זאת אומרת לרגע שהם נכנסים לאותו דיון מקדמי, קדם ראשון, קדם שני, ואיך הם, זה בעצם שאוב מתוך עולם הגישור, שם הצהרת הפתיחה מקבלת חשיבות גדולה. לפתיחה יש השפעה על כל התיק, וגם השפעה מצטברת על כל התיקים, כי ראינו שבכתבי המשפט לא יושבים רק באי הכוח והצדדים של אותו תיק, אלא יכולים לשבת עם שלושה, ארבעה דיונים עוקבים, ומה שהם שומעים מהשופט בפתיחה עובר לכולם. שזה ידגיש אם קיימות מערכות יחסים, את האפשרות ליצור איזושהי אופטימיות לגבי היכולת של הצדדים לסיים את ההליך בהסכמה, לרתום אותם לאותו הליך של משפט קטן, להציע להם להיות יצירתיים כבר בתחילת הדרך, שהכל כמובן תלוי בשפת הגוף, בטון הדיבור וגם בבחירת המילים, אין מה לעשות. נקודה נוספת שעולה, שראינו אותה דווקא בשטח בצורה הפחות מומלצת על ידינו, זה הצגה שלילית של המשפט. זה בא לידי ביטוי בכך שהשופט, הגורם השיפוטי, הסוכן המשפטי, מציג את מרכולתו בצורה שלילית, מתייחס להוצאות המשפט, להתמשכות של ההליך, מציג את ההיבטים השליליים, וההצעה היא לאמץ דרך חיובית להציע את היתרונות של ההסכמה, את היתרונות של המעורבות של הצדדים ובאי הכוח בתוך היצירה של הפתרונות, שזה נעשה בתוך אולם המשפט ומשתמש גם בסמכות של השופט כיתרון לקידום ההסכמה. טוב, אז אני אגיד כמה מילים באמת על הצירים המקשרים. אז בעצם מהרגע הראשון שהשופט נכנס לאולם, כמו שאמרנו, הוא בונה הליך, כבר מדברים על הדגש השני, דגש על הליך, הוא ממסגר אותו, הוא מכניס את הצדדים לתוך הרעיון הזה של יישוב סכסוכים בצל הסמכות. מבחינת מערכות היחסים, השופט נמצא באולם והוא סוג של סוכן שהצדדים מקשיבים לו ויש לו יכולת להשפיע על מערכות היחסים ביניהם, והוא צריך להיות מודע לזה. וחלק ממה שהוא מייצר, דרך האמפתיה, דרך ההקשבה האקטיבית, הבנה עמוקה יותר של צרכים, אפילו שזה משפט. גם במשפט אנחנו יכולים ללמוד ממה שבעל דין אומר, גם במשפט אנחנו יכולים לבסט רגשות, אנחנו יכולים ללמוד על צרכים ולפענח אותם מתוך מה שבעל דין אומר, ואנחנו מלמדים שופטים לעשות את זה ולא לפחד מזה, ולדעת איך להתמודד עם רגש באולם, דבר שקורה כל יום, ובדרך כלל הם לא מקבלים הכשרה עליו. מבחינת האג'נדה, זה אולי הדבר הכי טריוויאלי ופשוט, אבל שופטים, פרקטיקה מרכזית שלהם זה הפלוגתאות, מוסכמות, החלוקה לנושאים, קביעת סדר היום, מה מדברים קודם, מה אחר כך, סכסוכים רב מוקדים וההכרה בהם, היכולת שלהם להבין שהמשפט כרגע נוגע בהרבה מעגלים של סכסוכים, והם צריכים עכשיו ליצור איזשהו איזון ביניהם. הרבה פעמים זה סוג הסכסוך, והשופט צריך לדעת למסגר את זה. העצמה וחיזוק יכולת בחירה וקבלת החלטות. זה כאילו הפוך מלחץ, שאלו אותנו איך השופטים לא ילחצו. אם השופטים ידעו להעצים, הם לא יצטרכו ללחוץ. זה הסוף של ה... בעצם אנחנו שואלים, השופטים שואלים צדדים, מה חשוב לכם? השופטים מוציאים צדדים ונותנים להם תחושה שהם בוחרים. חלק ממה שלמדים אותם זה פרקטיקות קטנות שדווקא בצל הסמכות עוזרות לבחירה. רובד סמוי, צרכים, כמו שאמרתי, הם מזהים את זה דרך רגשות, דרך בעלי דין. שופטים, יש להם גבול שהם יכולים ללכת אחריו, אבל הוא קיים, ובסופו של דבר, הפעילות הזאת מוגבלת מבחינת צרכים, רגשות ואינטרסים. השופט הוא בעל סמכות, הוא לא יכול לדעת את כל המנעד של הסכסוך, וכל האינטרסים של הצדדים לפעמים סותרים שיש להם והם לא מגלים, אבל חלק מהאחריות שלו זה להבין שזה קיים, ולהבין שחלק מהיותו בעולם זה לראות באמת את החלק הקטן הזה, שהוא צריך להיות מודע לחלק הרחב יותר. ההיבטים של האתיקה הם היבטים שיעסיקו אותנו בפרזנטציה הבאה, והם מרכזיים לשאלה הזאת. כל פרקטיקה כמעט היא לא כזאת שנידונה, היא לא כזאת ששופטים יכריעו עליה. אפילו העדת בעל דין, אנחנו מגלים אסכולות שונות בין השופטים, האם זה לצורך עדות, האם זה סתם ונטילציה. יש צדק של פשרה ויש עיקוב הדין את ההר.
ועדיין אין בחירה, המערכת כאילו בנויה לעקוב הדין את ההר, אבל הפרקטיקה היא אחרת, והסוף לא במובן הזה סותר את החוק המלא. האם שופט רוצה, מותר לו להכריע בתיק? האם זה שיקול זר כיום? האם שופט יכול להגיד תיק, זה צריך להגיע להכרעה? אנחנו מגלים שזה כמעט שיקול זר בתוך סיטואציה של משפט נמוג. איך מתעדים? כמה מתעדים בפרוטוקול? האם יותר? פחות? אנחנו חושבים שכמה שיותר. שוב, איך שומעים בעלי דין? מה עושים עם אינטרס חוץ משפטי שנחשף? האם זה פוגע בצד אחר? מה אנחנו עושים את זה? בקיצור, אנחנו חושבים שהנושא הזה של המשפט הקטן ושל הפרקטיקה של מה שבעצם מאפיין את רוב הדיונים היום, וגם בפלילי, זה המשפט הקטן בימי מוקד, צריכה לעבור הסדרה, צריכה לעבור חשיבה, צריכה לעבור הכשרה, צריכה להתחבר לעולם של יישוב סכסוכים. ואם אנחנו נדבר על זה יותר, ואם אנחנו נכשיר על זה יותר, ואם אנחנו נעסוק בזה באופן יותר מפורש ותוך כדי דליברציה, אנחנו נגיע גם לתפיסה חדשה של משפט של יישוב סכסוכים בצל הסמכות, שהוא גם בצל יישוב סכסוכים. תודה. הדוברים הבאים שלנו בפאנל באמת יעסקו בנושא של אתיקה של יישוב סכסוכים שיפוטי, סוגיה שהיא עולה באופן חזק ביותר לאור התפקידים החדשים של שופטים. אנחנו, יש לנו את דוקטור עומר שפירא במכללת אונו ודוקטור קרני פרלמן, ראש המשפט שיתופי וטיפולי במכללה למינהל. בבקשה. טוב, אז בוקר טוב. אנחנו נדבר על אתיקה של יישוב סכסוכים שיפוטי. נעבור ככה ממש בקצרה. אנחנו מדברים על שינוי משמעותי בתפקיד השיפוטי, ההבדל בין שופט שמכריע בתום הליך שפיטה, ההתפתחות לשופט שמנהל את ההליך, ולמעשה המרחב השיפוטי שקיים היום של שופט שמסייע לפתרון הסכסוך בפתרון מוסכם. ואני ככה כבר מתחברת לדברים שאמרתם קודם, כמה עולה פה בעצם השאלה של יישוב סכסוכים והמשפט בעצם באיזה גישה, בגישה אדברסרית או בגישה שיתופית יותר, ואיך אפשר להכניס אותה למשפט. אז אנחנו נתרכז באמת בנושא של שופטים שמקדמים הסדרים ופשרות. אז הפעילות השיפוטית מכוונת ההסדרים בישראל, למעשה אנחנו חוקרים לא רק מה שנעשה בארץ, אלא גם בחול, אבל נגיד כמה מילים על המשפט הישראלי, שזה נמצא בכל שלבי הדיון, בכל הערכאות ובתי המשפט. חלק מזה מכוח סעיפי חקיקה ברורים, חלק מתוך פרשנות מאוד מרחיבה לסעיפי חקיקה, וחלק מכוח נוהג ותוכניות פנים מערכתיות שלא הוסדרו בכללים. ולכן הם הגיעו בין היתר לביקורת של נציב תלונות הציבור על שופטים, בעיקר בשתי ההחלטות האלה, החלטות של המשנה לנשיא לשעבר, של פרופסור ריבלין, שלמעשה גישתו הייתה ששופטים אינם יכולים לעסוק בהליך המכונה גישור שיפוטי או גישור צולב, גם בענייני משפחה, וגם יצא נגד נוהג שקיים בבתי הדין לעבודה, שבמסגרתו נעשו ניסיונות ליישב סכסוך בהסכמה. וההחלטה הראשונה שנזכרת כאן היא החלטה עוד של השופטת שטרסברג כהן, שהתייחסה לנושא של למעשה הסכמה מדעת. האם צריכה להיות הסכמה ומה הגבולות שלה ואיך שופט צריך לקבל אותה לעצם הפעילות ההסדרית ולתוצאה. הסעיפים שקיימים לנו היום בכללי האתיקה לשופטים הם כלליים מדי, הם רחבים מדי. למעשה לא מסייעים לנו לקבל תמונה רחבה ופרקטיקות יעילות ומעשיות. אנחנו יכולים ללמוד מהמשפט האמריקאי, שבו כללי האתיקה השיפוטית קבעו
החרגות לכללים מסוימים בהתאם לפעילות הסדרית שקיימת בבתי המשפט. למשל, בדין האמריקאי קיים הליך מובחן בשיטה, הליך ה-settlement conference, שבמסגרתו שופט יושב עם צדדים ומקיים פגישה שמטרתה מוצהרת היא להגיע לפתרון מוסכם, ולכן כללי האתיקה אפשרו החרגה וסייעו לו אפילו לקיים פרקטיקה שאנחנו לומדים מעולם הגישור של מפגשים אישיים עם כל צד, דבר שלא קיים נכון לעכשיו בדין הישראלי. וגם שוב, ככה, הקישור שהתבקש כאן לנושא הפלילי, אותם בתי משפט פותרי בעיות, שבהם בתי משפט מיוחדים, שמטרתם שיקומית וחינוכית, נעשית שם בעצם פעילות שהיא פעילות הסדרית, כי מגיעים לחוזה טיפולי עם הנאשם, השופט שם ראש צוות טיפולי, וגם לכן התאימו כללי אתיקה שיאפשרו לו לפעול במרחב הזה. ולמעשה אנחנו יוצאים מנקודת הנחה ומדגישים את הנושא שכללי האתיקה שנכתבו לשופטים יצאו מנקודת הנחה שמתנהל כאן דיון אדברסרי בין צדדים והמטרה היא הכרעה, והם לא הולמים, לא מתאימים להליך שמחפש צרכים ואינטרסים ופתרון שעונה על מרב הצרכים והאינטרסים. ואנחנו נתייחס ככה לכמה נושאים שעולים במסגרת הדיון פה, לא לכולם, אבל נזכר כמה נושאים. מהי ניטרליות שיפוטית? איך היא פורשה פעם? איך אנחנו מפרשים אותה היום לאור האקטיביות השיפוטית שנדרשת בהליכים הסדריים? נושא של חובת כשירות, שעוד מעט עומר ירחיב בה, חופש הבחירה של בעלי הדין, מה המשמעות של היעדר משוא פנים, ומהי ההסכמה, איזה הסכמה אנחנו צריכים. ואחד הדברים שאנחנו בוחנים זה האם אפשר ללמוד כדי להציע כללי אתיקה חדשים מכללי אתיקה אחרים שנמצאים, מכללי אתיקה שקיימים של מגשרים, אבל גם כללי אתיקה של מטפלים וכללי אתיקה אחרים, לנסות לראות אם אפשר ללמוד מזה או גם שמה ישנן לקונות. ושאלה מעניינת היא, האם צריך לבנות לחוקק כללי אתיקה נפרדים חדשים או להוסיף לכללים הקיימים? אוקיי. או מילה, או פרשנות מרחיבה, ועומר, בבקשה. אז בעצם הרעיון שלנו, כן, הוא לצאת, הרי אנחנו צריכים איזה שהם כלים לבוא ולבחון מבחינה אתית את מילוי התפקידים החדשים של השופט, והבסיס שלנו זה יהיה במסגרת מחקר שאני כתבתי על תיאוריה של אתיקה מקצועית של מגשרים, הבסיס שלה הוא איזושהי אתיקה מקצועית של אנשי מקצוע בכלל, הרעיון שאנשי מקצוע יש להם חובות אתיות כלפי גורמים שונים, הן כלפי הציבור, כלפי בעלי הדין, הלקוחות שלהם, אפשר ליישם את זה על אנשי מקצוע שונים, ובעצם מדובר באיזושהי קבוצה של חובות אתיות כלליות של כל ממלא תפקיד שהן בעצם חובות זהות במובן, בכותרת שלהם, כן? למשל, כל איש מקצוע צריך להיות קשיר, כל איש מקצוע צריך לשמור על סודיות, כל איש מקצוע צריך לפעול ללא משוא פנים, והתוכן והמשמעות של החובה הזו בעצם משתנה בהתאם לתפקיד שאותו איש מקצוע ממלא. כלומר, כל איש מקצוע צריך להיות למשל קשיר לתפקידו, בין אם הוא עורך דין, בין אם הוא מגשר, בין אם הוא שופט. ההבדל והתוכן נגזרת מההגדרה השונה של התפקיד שלו, בין אם זה ייעוץ משפטי, סיוע בניהול משא ומתן או הכרעה משפטית. באופן דומה אנחנו יכולים לדבר על החובות השונות, על התוכן השונה של חובות השופט. אם אני מייחס, אני למשל, או אנחנו מסתכלים על השופט כממלא תפקידים שונים, כן? שופט המכריע, השופט המעריך,
השופט המסייע. וכל אחד מהם יש לו בעצם את התפקיד שלו, ואז מתוך זה אפשר לגזור גם את תוכן החובה האתית שלו. זאת אומרת, אם ניקח למשל את העניין של חובת הכשירות, והרי כל איש, שוב, כל איש מקצוע וכל שופט צריך להיות כשיר, התוכן של חובת הכשירות ישתנה בהתאם למחויבויות או בהתאם להגדרה של התפקיד. למשל, השופט המכריע צריך להיות מודע כמובן ויודע לנתח בצורה משפטית ולהתייחס לאינטרסים המשפטיים וכו'. אבל אם הוא שופט שמסייע, כן, במשפט הקטן, כמו שכיניתם את זה, הוא צריך סט אחר של כישורים, של מיומנויות. ואז זה גם נכנס לעניין של ההכשרה, וזה גם נכנס לעניין של ההגדרה של כשירות, וגם לשאלה האתית, מתי הוא כשיר או לא כשיר, כי יכול להיות שהוא שופט יוצא מן הכלל ומומחה בדיני פטנטים, אבל הוא לא כשיר להיות שופט שמסייע בניהול אותו משפט קטן. אם אני לוקח ערך אחר, כן, כל איש מקצוע, כל שופט חייב לכבד את חופש הבחירה, את האוטונומיה של הצדדים של בעלי הדין. רק התוכן של אותו חופש בחירה משתנה בהתאם לתפקיד שלו. אם הוא למשל שופט מכריע, אז הוא חייב לכבד את רצונם לעלות טיעונים ולחקור עדים ולהגיש מסמכים. אבל הוא לא, אבל החופש הבחירה שלהם אינו מתבטא בהחלטה לגבי הפתרון למשל והתוצאה, ואפילו הוא יכול לחייב אותם להשתתף בתוך התהליך. אבל כשאנחנו עוברים לתהליכים היותר מסייעים, או לתפקיד שלו כמסייע, אנחנו צריכים לאמץ תפיסה שונה של אותו חופש בחירה. חופש הבחירה לא מתבטא באותה הכרעה, הוא מתבטא ב, למשל ביכולת אולי של צדדים לא להשתתף בתהליך, או להשתתף בצורה הרבה יותר מוגבלת, הוא לא יכול לחייב אותם באותה צורה, אבל מצד שני, כמו שהשתמע פה, אנחנו צריכים לפתח תפיסה אחרת בכלל של אצל השופט, ערנות למשמעות של כפייה, שהיא לא רק הכפייה במובן המשפטי הצר של אם מכופפים לך את היד הזה נקרא כפייה או עושק, אלא כפייה במובן יותר פסיכולוגי ורך, שבא מתוך המקום של סמכות, ועלולה להיות לזה פגיעה ביכולת של הצדדים בעצם לממש את הזכות שלהם בתוך התהליך. או נקודה אחרת, כל אנשי המקצוע מחויבים לנהוג ללא משוא פנים, וכל השופטים, וזה ברור לגמרי. השאלה היא מה התוכן, מה המשמעות של אותה חובה של אי משוא פנים. וגם כאן החובה עצמה, התוכן שלה, ישתנה מתוך ההקשר. אם אתה שופט מכריע, התפיסה של הניטרליות השיפוטית היא תפיסה מאוד צרה, שיש לה גם אולי היגיון מסוים, כן? ואז מבחינה אתית גם שופט שמתבטא אפילו בצורה לא נעימה, בצורה שאפילו מקוממת, לא פוסלים אותו, הוא ממשיך לתפקד וכו', כי בין היתר יש מנגנוני הגנה ופיקוח אחרים על המערכת, כן? יש ערעור, יש חובת הנמקה, יש שקיפות. לעומת זאת, השופט המסייע, ובזה אני מיד מסיים, השופט המסייע, גם הוא חייב בחובה לנהוג ללא משוא פנים, רק המשמעות של אי משוא פנים בהקשר שלו היא משמעות מחמירה יותר. היא בין היתר מחמירה יותר, קודם כל משום שהוא לא יוכל למלא את התפקיד שלו, אם הוא למשל יתבטא בצורות ששופט קלאסי מדבר, כי הוא יאבד את האמון של הצדדים, הוא לא יוכל לנהל את התהליך בצורה יעילה, אבל גם מנגנוני הפיקוח עליו הם הרבה יותר מוגבלים, כן, אי אפשר, אין הנמקה, ואין ערעור בדרך כלל, הם הגיעו להסכמה וכך הלאה, ולכן יש לנו גם פה צורך להבדיל בדרישה האתית, וזה צריך לבוא לידי ביטוי גם בניסוח של אותם כללים אתיים, גם בקווים המנחים למגשרים, לשופטים, כן, לאותו שופט, וגם כמובן בהכשרה. ואני קורא לחברות הנכבדות, כן, אני חושב שאם אנחנו נצליח לעשות תיאום יותר טוב בין הסיטואציות שאתן חושבות שיותר מטרידות, הסיטואציות הפרקטיות, נוכל לחבר לזה את המעטפת האתית המתאימה. תודה רבה לכם. האמת היא שגם אנחנו כותבים ביחד כרך שיעסוק ויחבר את הנושא האתי ויכתוב עליו, ואז זה יישם את הנושאים שעומר מדבר עליהם בהקשר של יישוב סכסוכים שיפוטי. אני אדבר עכשיו מפה. לנוכח הזמן, לאור העובדה שהשותף שלי לא נמצא, אני אקח את הפריבילגיה, אני אנסה לקצר עוד יותר ולתת לעצמי 7 דקות במושב הזה, ואני אדבר בלי
בלי מצגת. אני אציג באמת את, את הנושא שלנו. השותף שלי למאמר הזה הוא דוקטורנט בפקולטה, עורך דין עמוס גבריאלי, שהוא גם מגשר. ובעצם זה התחיל בקורס שבו הצבתי בפני עמוס את האתגר לחבר את הנושא של האדברסרי והאינקוויזיטורי לתפקידים חדשים של שופטים, ומזה יצא מאמר שהולך להתפרסם במחקרי משפט, שמתחבר מאוד גם לנושא הבא שביאטריס ואני נציג על בין האינקוויזיטורי והאדברסרי בפלילי. אבל אנחנו עוסקים באזרחי. הנושא שלנו זה השופט האזרחי והמרחב האפשרי להטמעת תהליכי גישור באולם המשפט בין האינקוויזיטורי לאדברסרי. בעצם חלק ממה שאנחנו שואלים את עצמנו, שאנחנו רואים את השופטים הישראלים, והם שופטים שונים משופטים אנגלים ואיטלקים שאנחנו רואים במסגרת ההשוואתית של המחקר, זה מה גורם לשופטים האלה להיות יחסית אקטיביים, ומה גורם לתהליך הזה של מעורבות שיפוטית להיות כל כך עשיר בישראל. האם זה רק מקרה שמתחת לפנס אנחנו מוצאים באמת את הסטארט-אפ של יישוב סכסוכים שיפוטי, או שיש משהו בתוך מאפייני השיטה ובמאפיינים של האידיאולוגיות שמנחות אותה שמוביל לזה? ואחת החשדות שלנו שהמאמר הזה בוחן זה בעצם את ההיתכנות והאופן ההטמעה של אידיאולוגיות ופרוצדורות שמאפיינות הליכי יישוב סכסוכים בפעילות של שופטים לקידום סיום תיקים משפטיים שלא באמצעות הכרעה בפסק דין. אנחנו בוחנים שתי אידיאולוגיות, האחת המסורת הקונטיננטלית האינקוויזיטורית שבסיסה חקיקה בדרך של קודיפיקציה אזרחית, והשנייה היא המשפט המקובל, המתבססת על אבולוציה של החלטות שיפוטיות הנבנות באמצעות יצירת תקדימים מחייבים. הרבה כבר נכתב על הדיכוטומיה בין שתי השיטות, ואני מניחה שכולם מכירים אותה. והרבה גם נכתב על העובדה שכיום, בתקופה שלנו, המערכות כולן הן היברידיות, משולבות, אי אפשר בעצם להצביע מראש על איזשהו מאפיין חד משמעי, אבל עדיין, יש לנו עדיין איזושהי משפחה. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים לאיטליה, המשפט האזרחי הוא לא נראה כמו אצלנו, זה נראה כמו משרד, השופט יושב ליד שולחן, הצדדים נכנסים, זה חסוי, יש לנו טיעונים שהם טיעונים בכתב, אין לנו עדות, אין שלב של משפט, אז אין בכלל vanishing trial, אז אין ספק שיש עדיין הבדל. המעניין בשיטה הישראלית, וזה דבר שבחנו במאמר גם מבחינה השוואתית, זה שיש לנו איזשהו שילוב מיוחד, שהוא מצד אחד בסיס חזק של שיטה שהיא אדברסרית וקומון לאו. מצד שני, תפקיד חזק ומאוד מאוד מרכזי לשופט בשיטה הישראלית, בהיעדר מושבעים, בהשפעה עוד מתקופת המנדט הבריטי, שבה לא נתנו לילידים מושבעים, ובכלל כחלק מאיזו מסורת משפטית, לשופט יש תפקיד מאוד מאוד חזק. במקביל, התפתחות מאוד מרכזית שיש בשיטה הישראלית, איזשהו תהליך של שיקול דעת רחב לשופטים. משהו שאפשר לקרוא לו ירידת פורמליזם, אפשר לקרוא לו איזושהי הרחבה של באמת מנעד השיקול דעת שמצופה משופט באמת להפעיל. בהקשר של ניהול ההליך המשפטי, הרפורמות של קדם המשפט, שכבר כ-20 שנה נמצאות במערכת, הכניסו לתפקידים של השופט בעצם את התפקיד גם המנהל. את התפקיד הכניסו סמכויות אינקוויזיטוריות פר אקסלנס, שמאפשרות היום את המשפט הקטן הזה, שהוא לא סתם משפט קטן, הוא פשוט משפט אינקוויזיטורי. אנחנו הפכנו להיות, אם אנחנו רוצים להציג את זה לא כאיזה קיצור דרך, ולא איזשהו תהליך סתם של חיזוי שאחר כך יהיה משפט מלא, אנחנו הפך להיות משפט שמתנהל על פי תצירים, שמתנהל בדרכים, עם מסמכים בכתב, שהשופט מפעיל בו את שיקול הדעת השיפוטי שלו כדי למצוא את האמת, אולי, תכף נדבר על זה, ובתוך המרחב החדש הזה, יש יותר התכנות לפרוצדורות של יישוב סכסוכים. זה בעצם בסיס הטענה של המאמר, שמדגים את זה דרך שלוש סמכויות. אחת מהן באמת זה ריבוי הסמכויות של הקדם משפט,
זה הסמכות התבועה, זה 79א, שגם הן פועלות על השלבים השונים של הדיון, קדם משפט זה בהתחלה, 79א לכל אורך הדרך, וסמכות תבועה אפשר באמת הרבה פעמים בסוף. אבל אלה מרחבים של שיקול דעת שמאופשרים על ידי רגולציה, לא רק על ידי איזשהו תהליך שמלמטה למעלה, הם קשורים בהטמעה של הליכים משיטות אחרות שנכנסים לשיטה שלנו, ובתוך המרחבים האלה נוצרת לנו המסגרת המיוחדת הישראלית הזאת, שבה שופטים פועלים אחד בדרכים שונות לשכנוע, להגברת שיתוף פעולה, להתערבות ביחסים, להבנת אינטרסים וכל אותם תהליכים של ברור שקורים בקדם משפט ומותר להם לעשות. בצד זה ברור האמת, חקירת עדים, אפשר לעשות בקדם משפט, אפשר לעלות עד לדוכן. אנחנו מדברים על תהליך שבו השופט יכול גם לחקור את בעל הדין וגם להביא עדים וגם לבקש עוד תצירים ועוד חומרים ולבקש מומחים ובעצם לנהל את המשפט בשלב הראשוני. אז יש לו את התהליך הזה של איסוף מידע. יש לנו את 79א, שזה שוב איזשהו הסדר מיוחד, מין בוררות, שהשופט יחד עם הצדדים יכול בהסכמה להרחיב את מנעד שיקול הדעת שלו, להכניס גם לפעמים שיקולים שהם לא בהכרח משפטיים, להכניס גם שיקולים אולי שמכניסים צדק. אנחנו מדברים בעצם על שופט שדרך 79 א' יכול ליצור מין פלורליזם משפטי ולהרחיב את התוצאה המשפטית להיות לא רק משפטית פר אקסלנס. וזו תופעה ייחודית שלא קיימת בשיטות אחרות. זה סוג של באמת משפט, שגם המשפט עצמו הוא לא ייקוב הדין את ההר, הוא סוג של יפשר הדין את ההר או ייצור איזשהו פתרון אחר, למרות השימושים השונים שאנחנו רואים ל-79 א'. יש לנו את הסמכות התבועה, ששוב בקומון לא, זה איזושהי דרך להרחבת שיקול הדעת שמאפשרת לשופט לרכוש סמכות כאשר אין לו, והיא שואלת מהאקטיביות של המשפט האינקוויזיטורי, ובעצם בסופו של דבר נותנת לשופט כלים להיות הרבה יותר מעורב ולצדדים הרבה יותר חוסר ודאות, כי הם לא יודעים אם השופט ישתמש בסמכות הזאת או לא. בצד כל זה, כמו שאמרתי, שיקול דעת רחב בגלל ירידת פורמליזם, בגלל העובדה שאנחנו מניחים ששופטים הם באמת לא רובוטים ועוסקים הרבה בפעילות של אישוף, של איזון ושימוש בכללים דרך תכליות, דרך מידתיות, דרך שיקולים שונים שיוצרים לשופט מרחב. וכל זה מוליד את השופט הזה שלנו, שאנחנו מוצאים אותו עושה פעילויות רבות בקדם, שאנחנו מוצאים אותו מנסה לקדם אישוב סכסוכים. מאחר שנגמר לי אותם 7 דקות שנתתי, אני אקח עוד דקה ואני אגיד על השופט האינקוויזיטורי. כשאנחנו בודקים שופטים במערכות אחרות, בגרמניה, באיטליה, בבלרוס, באחרות, אנחנו מוצאים שהם משתמשים כמובן בכלים אינקוויזיטוריים, השיטה האינקוויזיטורית. אבל גם במאמר שלנו על איטליה, עם נופית, גילינו שהם משתמשים בהם לבירור האמת, לא לקידום הפשרה. והשופטים שלנו קצת פחות משתמשים באינקוויזיטורי לבירור האמת כמו שהם יכלו, והשופטים שם לא יכולים כמעט להשתמש בכלי האינקוויזיטורי כדי באמת לקדם פשרה. הם משתמשים בו כדי להגיד מהו המשפט. ולכן כשהם מפנים להליכים חלופיים, הם עושים את זה בדרך פורמלית. הם נותנים צו גישור, הם מעמידים את הצדדים ומסבירים להם למה. הם ממיינים, באמת הם fitting the forum to the fuss, הם מתאימים את הפורום לסכסוך ויוצרים עיון אמיתי, כי הגישור זה אמת אחרת. המשפט הוא כן תהליך שברור אמת, הוא לא תהליך של הבאה לפשרה, כשאנחנו נמצאים באותו קדם שהוא לא קדם אינקוויזיטורי. לכן הפורמליות של השימוש בהליכים אלטרנטיביים בתוך מערכות אינקוויזיטוריות היא חלק מהמאפיינים של השיטה, שהופכים את ההבחנה בין יישוב סכסוכים להרבה יותר חדה במערכות האלה. והתובנה הזאת שהמשפט האדברסרי עם הכלים האינקוויזיטורי בתוך המערכת שלנו, עם הכוח של השופט, יוצרים איזושהי נישה מיוחדת, חושבת שהיא תובנה מרכזית שחשוב להבין אותה אם אנחנו רוצים לייבא פרקטיקות מפה לשיטות אחרות. אנחנו צריכים לדעת איך להתאים את זה למשפחת המשפט שבה מדובר. אנחנו צריכים לדעת אם זה מתאים בכלל, ואם כן צריך לעבור את ההכשרה המתאימה, את החקיקה המתאימה. צריך ללמוד באמת מחיפוש האמת ולתת יותר תוקף להליך המשפטי אצלנו כהליך משפט קטן. מצד שני, אולי בהליכים אינקוויזיטוריים צריך להכניס קצת יותר אלמנטים של פשרה,
במדינות אחרות, וללמד אותם בעצם להשתמש בכלים של יישוב סכסוכים, ולא לחשוש להיות במרחב הזה החדש, שהוא בין עולם המשפט לבין עולם יישוב הסכסוכים. תודה. ומכאן אנחנו עוברים למאמר הבא, שבאמת עוסק במפגש דומה בין האינקוויזיטורי והאדברסרי, כאשר הליכים חדשים נולדים, השפעת המשפט הרך על ריבוי ההליכים הפליליים במדינות אירופה ובישראל. וכאן יש פרויקט הרבה יותר רחב של מיפוי שביאטריס בעיקר עשתה ביחד איתי, בעקבות באמת הפרויקט הפלילי של מלטי דור קורטהאוס של בית המשפט רב הדלתות, והוא מציג לנו איך בעצם גם במשפט האינקוויזיטורי, למרות שחשבנו שהמשפט אינו נמוג, המשפט אכן נמוג, ואנחנו רואים שההליכים מקוצרים מחליפים את ההליכים המלאים, כמו במשפט האזרחי, כמו במשפט האדברסרי, וחלק מהאתגרים שלנו באמת זה להבין את השינויים המפליגים האלה, שבכל שיטת משפט משנים את מה שהמשפט היה אמור להיות, והופכים אותו למשפט הרבה יותר רך. שלום, נא. אז ראינו עכשיו אזרחי, ההבדלים בין השיטה האדברסרית לשיטה האינקוויזיטוריאלית. ואנחנו רואים עכשיו בשיטה האדברסרית שאנחנו בעידן של משפט נמוג ושל של הליכים, יש יותר ויותר הליכים מולטידו שהתחילו עם פרנק סנדר התחיל לדבר עליהם בשנות 76. ורואים עכשיו התופעה של הסדר הטיעון בארץ וגם בארצות הברית, שרוב התיקים נסגרים בפלילי, נסגרים בהסדר טיעון. ושאלה שלי שלנו, ולשאול האם התופעה הזאת של הסדר הטיעון, של משפט נמוג ושל של הדלתות המרובות, היא רק שייך למשפט אדברסרי, וזה גם מופיע גם באירופה. ואז לענות לשאלה הזאת צריך לחזור בשנות ה-80. בשנות ה-80, בית המשפט האירופאי לזכויות האדם גינה פעמיים רבות במדינות אירופה, בין השאר צרפת ואיטליה, בעובדה שההליך הפלילי הארוך פוגע בזכויות הנאשמים במשפט הוגן. בעקבות הגינוי, מועצת השרים של מועצת האירופאי קרא למדינות להכניס במערכות המשפטיות שלהן הליכים מקוצרים, הליכים אלטרנטיביים מרוץ לבית משפט, הליכים בסגנון הסדר טיעון והליכי גישור. בעקבות ההמלצה, איטליה וצרפת וגם במדינות אחרות כמו גרמניה וספרד הכניסו כל מיני הליכים שונים. אי אפשר לדבר על כולם. נציג את שני סוגים של ההליכים האלה, מציגים שמבטלים את המשפט, סליחה, הליכים שמבטלים את המשפט והליכים שמבטלים את החקירה. אז קודם כל נראה את ההליכים ללא משפט. ההליכים ללא משפט הם לוקחים את ההשראה שלהם להסדרי טיעון שהתקיימים בארצות הברית. בצרפת, הליך שבו הנאשם מודה באשמה בתמורה לקיצור חצי מהעונש דומה מאוד להסדר טיעון. אבל בניגוד להסדר טיעון, לא ניתן להשתמש בו לכל עבירה. למשל, אי אפשר להשתמש בהליך הזה בעבירות מין, בעבירות אלימות. לבסוף, מאחר שההליך פוגע בזכויות, בסמכות השופט, בית משפט החוקתי בצרפת וגם במדינות אחרות כמו גרמניה ואיטליה התערבו והוסיפו כל מיני דברים אחרים לשמור על הזכויות של השופט לחיפוש האמת, כמו שמיקי אמרה קודם, השופט האינקוויזיטוריאלי, התפקיד החשוב, התפקיד העיקרי שלו זה לחפש עצמו את האמת, לא הצדדים. ואז למשל בצרפת הוסיפו שלב, קוראים בצרפתית הומולוגציה, שזה שילוב שלב האישור, שבו השופט פוגש את הנאשם, ואם יש נפגעי עבירה, לבדוק בלי התובעה, הוא לא באולם, אם הוא כן הבין את המשמעות של ההסכם הסדר טיעון, ואם הוא מקבל את זה, ומה הוא רוצה לעשות עם ההחלטה,
ויש בדיקה עמוקה של, של השופט. באיטליה יש גם הליך ללא משפט שקוראים פטג'מנטו, אז התרגום מאוד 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 מסובך, אז אפשר להגיד, אי אפשר להגיד הסדר טיעון בסגנון משפטי, כי אין הודעה, לא מדובר בהודעה באשמה כמו שיש בהסדר טיעון, אלא קבלת הסכמה לקבל עונש מסוים, מופחת בשליש. ההליך מקיים את העיקרון האיטלקי לפיו אין מקום להפללה עצמית. כמו בצרפת, ניתן להשתמש בהליך זה רק במקרים מסוימים, בעבירות קטנות או בינוניות. לא ניתן להשתמש בו לעבירות אלימות או לעבירות מין. לצד הפטג'מנטו יש תהליך אחר שקורא ג'ודישו אברביאטו, זה משפט מאוד קצר שבו במסגרת ההליך הנאשם מחליט לוותר על המשפט ובתמורה לחסרון זמן שהוא נותן למערכת המשפט הוא מקבל עונש מופחת בשליש. בהליך הזה אפשר להשתמש בכל מיני עבירות, גם עבירות חמורות, חוץ מאשר שאם יש עונש שהוא מאסר עולם. מה שראינו עכשיו, באופן תיאורטי, כל ההליכים האלה היו אמורים להיות טרנספלנטציה של הסדרי טיעון, אבל בפרקטיקה השחקנים של מערכת המשפט שמרו על העקרונות החשובות של התרבות המשפטיות האינקוויזיטורית. העיקרון, למשל, העיקרון לפיו האמת לא יכול להיות מוסכם. האמת הוא תוצאה של חיפוש של השופט. האמת הזה, העקרון הזה נזכר שלוש פעמים על ידי בית המשפט חוקתי, גם באיטליה, גם בצרפת וגם בגרמניה. עכשיו ראינו את סוג הליכים אחד, עכשיו נראה את סוג הליכים שני, שזה המשפט, ההליכים ללא חקירה. צריך לחשוב שבמשפט האינקוויזיטוריאלי החקירה היא המומנט הכי חשוב במשפט. ובהליכים האלה מקצרים אותם. אז אנחנו נציג בכמה דקות, שלוש דקות שנשאר, ארבע דקות, את ההליכים האלה. יש שני סוגים של משפט ישיר, שזה את הקומפרסיון המדיאט והג'ודישו דירטיסימו, שזה אומר משפט ישיר, זה אומר שאין כמעט חקירה. לוקחים את הנאשם בדרך כלל על חם ולוקחים אותו מיד מול שופט שמחליט על מה שיקרה לו. בצרפת הוא לא יכול לבקש לשנות ההליך, הוא רק יכול לבקש כמה ימים להכין את הגנתו. לעומת זאת באיטליה הוא יכול לבחור הליך אחר. ההליכים האלה זכו לביקורי קשה בסימות שונות. למשל, בצרפת הוצע כי ההליך הזה יביא לעונשי מאסר קשים מאוד. לבסוף אני רצינו לדבר על הליך מאוד מעניין, שזה קורסיטציון דירקט, שזה גם, התרגום הוא יכול גם משפט ישיר, שבו גם כמעט אין חקירה, אבל הוא מעניין מאחר שהוא נותן האפשרות לקורבן לתבוע בפלילים, גם כאשר התובע סוגר את התיק. מדובר בהליך מיושן מאוד, שחזר לאחרונה בקדמת הבמה, כאשר נפגע עבירות מין השתמשו בו כדי להביא למשפט את מי שפגע בהם. אין לנו זמן להתייחס להליך הזה ולתיק הזה במיוחד, שהיום הוא בבית משפט עליון לצרפת, אבל השימוש והתאמת הליך פלילי על ידי הקורבנות, הם נתנו להם אפשרות לשיח והפך את העולם בית המשפט לעולם של צדק מאחה, שבו כל אחד מהקורבן הציג את דברו וגם את הסבל שלו. ההליכים שראינו עכשיו רחוקים מלהיות מושלמים. למשל, לא קיים מספיק זמן לאנשים להכין את הגנתם, לאנשים להכין את הגנתם וגם לנפגע עבירה לקבל מידע שהם צריכים. בקיצור, הזמן הזה פוגע בכל מיני זכויות שונות. אבל הליכים אלה עשויים להוות פוטנציאל לעתיד. פוטנציאל לשמירה בזכויות השופט להיות מעורב בתיק ולשמירה על עיקרון האמת ושלטון החוק. פוטנציאל לגמישות
המשפט שיכול להתאים את עצמו לצרכים של החברה. פוטנציאל לאדם שאינו משפטן, לנאשמים ולנפגעי עבירה. להיות חלק מההליך ולבחור הליך מותאם עבורו. ולבסוף, פוטנציאל למשפטנים עתידיים שיוכלו לייצב הליך מתאים לכל אדם ולהבטיח משפט הוגן. תודה. יופי, תודה רבה. אני חושבת שהמשפט הפלילי הוא שדה מאוד מאוד יצירתי, כמו שביאטריס הראתה לנו, להסדרה, ויש בו המון גמישות, יש פה גם המון קיצורים, וחלקם הם יוצרים בעיות, אבל אם היינו לוקחים את זה לכיוון החיובי והיינו חושבים על איך לעבוד עם זה, אנחנו בהחלט צריכים הבנה של מהו המשפט הפלילי החדש הזה, וגם באירופה, גם בישראל, אנחנו יודעים היום שרוב ההליכים לא מגיעים לאותו הליך מרכזי המשפט שחשבנו עליו. בשלום אנחנו יודעים גם מהיום כמותית שכמעט אין תיק שמגיע להוכחות. זה אחוזים ממש ספורים. זאת אומרת שיש לנו דלת מרכזית שהיא המוקד, ובדלת הזאת של המוקד שופטים מתנהלים באופן לא מוסדר ולא מוכשר. וזה מוביל אותי לנושא של ההצגה הבאה, שהיא ביחד עם דוקטור סגי אשכנזי, שהוא פנה אליי בעקבות המחקר שלו על בתי משפט אקספרימנטליים ותפקידים חדשים של שופטים בקידום זכויות חוקתיות. ואני מקווה שבעתיד אנחנו, לא מקווה, אני יודעת שאנחנו נכתוב ביחד מאמר שמחבר את הנושא של הדוקטורט שלו לנושא של תפקידים חדשים של שופטים בימי מוקד, שהוא בעצם ההליך הפלילי המרכזי היום, והוא באמת הליך שכולו קשור בהסכמה, אבל הוא קשור גם הרבה בסמכות של שופט שרואה את הצדדים ויכול ליזום בעצם תהליכים שמרחיבים את התפיסה של מה תפקיד המערכת המשפטית ביחס לאותו נאשם. לא רק מטעמי יישוב סכסוכים ומטעמי חסד, אלא גם מטעמי זכויות חוקתיות ובאמת זכויות חברתיות ומטעמי זכות. אני חושבת שהמהלך הזה של הרחבה הוא משמעותי והוא נותן אתגרים חדשים באותם הליכים שכיום מתקיימים. אז אנחנו נדבר על תפקידו החדש של השופט הפלילי כפותר בעיות חברתיות באמצעות עריכת ביקורת שיפוטית שגרתית, נסיינית וממוקדת פתרון בערכאות הדיון הפליליות. טוב, בוקר טוב לכולם ולכולם. קודם כל אני רוצה מאוד להודות לפרופסור מיכל אלברשטיין שהזמינה אותי לכתוב מאמר שמבוסס על העבודה. מיכל, אני מבטיח לך שהמאמר ייכתב, זה לא תקווה. הרעיון לעבודה שלי נולד כאשר קראתי כתבה שמספרת על שופט בית משפט לנוער יובל שדמי שמו בשנת 2011, שהוא נקלע לסיטואציה שבה נער קטין בן 11 ביצע עבירה, הורשע, יש לו סמכות בחוק הנוער לשלוח את אותו קטין למעון נעול, שזה מעון שיקומי שאפשר לשקם אותו ולטפל בו, אבל המדינה אומרת שאין לה מקום במעונות הנעולים מכל מיני סיבות, ולכן האופציה היחידה שעומדת זה לשלוח את אותו נער למאסר. עכשיו, שקראתי את הדבר הזה, זה נראה לי בלתי סביר, וגם השופט שדמי חשב שזה בלתי סביר, והוא החליט באותו מועד לשלוח באמת את הנער למעון נעול, אבל הוא כותב שם איזו החלטה מאוד חתרנית לכאורה. הוא אומר, בנסיבות אלה מצאתי לנכון לראשונה מאז התחלתי לחיים כשופט נוער לפני 10 שנים, לחייב את המדינה לקלוט את הקטין במעון נעול עוד היום, ולא להתחשב בסדרי העדיפויות של גורמי הטיפול. עכשיו חשבתי לעצמי שזה בלתי סביר. יש חוק, יש חובה למדינה, יש סמכות, אבל בגלל שהמדינה אומרת שאין מקום, אז השופט למעשה, כל השופטים, אומרים שהידיים שלהם כבולות. עכשיו, הסוגיה הזאת לא הייתה אופיינית רק לשופט הזה, זו סוגיה רוחב שאופיינה שהגיעה לפתחם של בתי משפט העליון, ואמירות של בתי משפט העליון שאומרים ש אי הסמה של נערים במעון נעול, משמעותה הרס הנער, הרס החברה. ואז אמרתי לעצמי, איך זה שאין לשופט הזה סמכות פשוט להורות למדינה לפעול
בהתאם לחוק, לקיים את חובתה בהתאם לחוק. ולשמחתי גיליתי שמישהו עשה מחקר ענק, קוראים לו פיליפ המבורגר, והוא גילה שהחובה להורות למדינה לפעול בהתאם לחוק או לחוקה, זאת חובה שמוגנת בסמכותם של השופטים האמריקאים והאנגלים עוד מהמאה ה-17 וה-18. והספר שלו, Law and Judicial Duty, הוא עשה מחקר מאוד מאוד גדול ואמר שהסמכות הזאת של בתי המשפט בכל הערכאות, ערכאות נמוכות, ערכאות עליונות, היא לערוך ביקורת שיפוטית, זאת אומרת שהמשמעות היא לא רק ביקורת שיפוטית של לפסול חקיקה, אלא ביקורת שיפוטית גם על פעולות ממשל. וקיימת חובה אחלה לשופטים בכל הערכאות לערוך ביקורת שיפוטית על כל סוגי פעולות השלטון, אשר הפרו את חוקת המדינה או חוקיה. אנחנו, יש לנו איזה פרדיגמה שאומרת, לבית משפט בבנק המזרחי, שקלט את פסק דין מרבורי, לכאורה, שלמעשה יש סמכות לערוך ביקורת שיפוטית על חקיקה. אבל הרי זה לא, גם זה לא הגיוני, ובעיני המשפט תמיד צריך להשתלב עם היגיון. אם יש סמכות לערוך ביקורת שיפוטית על חקיקה, אז זה שאין סמכות לערוך ביקורת שיפוטית על פעולה שלטונית שאומרת, לדוגמה, אני לא יכול לשים, המדינה אומרת, אין לי מקום במעון נעול, אני לא יכול להורות למדינה לבטא את ההחלטה שעושה פה איזה פקיד למעשה. עם חקיקה יש מחלוקת והכל, אז יש פה איזה דיון. אבל פה, למעשה, המבורגר חסר בפנינו למעשה את המובן מאליו. לכל השופטים, לכל הערכאות יש את הסמכות הזאת. ולא רק זה, השופטים צריכים להורד בעצמם שאלות חוקתיות מיוזמתם ולהכריע בהן. חובה, כן, חובה. גם אם הצדדים לא ביקשו זאת או חפצו בכך, ואף אם הדבר לא היה דרוש לשם הכרעתי. למה זה הדבר דומה? לדוגמה ששופט מרוב מיוזמתו עניין של סמכות עניינית. אז אם שופט יש לו, נחשוב בהיקש מאיתנו, סמכות עניינית, לראש שאלות של סמכות עניינית, השאלות של סמכות חוקתית אין לו, ובמיוחד שהחוק הזה הוא חוק שיקומי, חוזרים לחוק הנוער. זאת אומרת, השופט ממצב שבו שותף עם המדינה להפרת החוק, מפר תכלית מרכזית של שיקום נער, גורם נרס חברתי, חוזר למצב שהוא הגיוני, סביר, מתיישב עם תכלית השיקום שבחוק, מתיישב עם תכלית החובה של השופט לפסוק בהתאם לחוק, וגם ככה מתיישב עם החובה של המדינה לקיים את החוק. אז חזרנו למצב שלכאורה שההחלטה של השופט שדמי היא לא כזאת מחתרתית, הוא תפס אותה, והיו כתבות בעיתון, וזה היה משהו כאילו, אבל אמרתי לעצמי, זה מובן מאליו. אבל אמרתי לעצמי, זה לא מספיק ששופט אחד נותן החלטה ואומר, אני שם את הנער הזה במעון נעול. אבל זה לא מספיק. אוקיי, אז תהיה איזו החלטה שעבדתי נורא קשה כדי לקבל אותה ממחלקת הנוער בסנגוריה הציבורית. אבל מי יודע מה ההחלטה הזאת? איך ההחלטה הזאת תוכל לשרת את כלל שופטי הנוער שנתקלים בבעיה? אז בנינו את המסגרת. יש לנו מסגרת של ביקורת שיפוטית, שזה מסגרת מתועדת, בלויה. אבל כדי שהמסגרת הזאת, אנחנו מתחברים למה שנאמר פה בדברים שנאמרו פה בכנס. אמרתי, אני רוצה לחפש מסגרת שיתופית, למצוא פתרון שיושבים הרבה אנשים סביב שולחן עגול, נציגי משטרה, נציגי סנגוריה, התובע, נציגי שירות הרווחה, שירות הנוער, וחושבים לעצמם, אני אתן פתרון, אני לא אומר שהשופט צריך עכשיו לתת פתרון מערכתי כולל, אבל אם הוא ייתן פתרון מגובש שמיוסד על עקרונות של בית משפט נשיאני, שאומר דבר כזה, יושבים אנשים סביב שולחן עגול ומתניעים ערכים ביחד חוקתיים לתוך תהליך קבלת ההחלטות. השופט בהתחלה יוציא צו שיפוטי ואומר, חבר'ה, יש פה נער, תשבו כולכם, תמצאו לו פתרון. הוא צריך להיות בתוך מעון נעול, הוא לא יכול להיות במעשה. תחשבו ביחד איך פותרים, אז כולם יושבים ביחד, ואז לאחר הוצאת צו השיפוטי, אנשים יושבים וכותבים החלטה ביחד, הסכמה משותפת, שאומרת איך אנחנו בסופו של דבר, בהתאם למסגרת של הביקורת השיפוטית, אין פה חסד, אין פה צדקה, יש פה חובה. איך אנחנו שמים את אותו נער במעון נעול, והוא אומר להם, תנהלו מסע ומתן כדי לפתור את הבעיה. אותו שופט, התפקיד שלו למעשה לפקח ולהבטיח חלוקה של שירותים ציבוריים, לדוגמה, להעניק טיפול רפואי, תעסוקה, דיור, שירותי ייעוץ,
לצד התפקיד המסורתי שנוגע לפתרון סכסוכים. בבתי המשפט הרגילים, אני מכיל את זה על כל בתי המשפט, יש בתי משפט פותרי בעיות שיש להם את הקשיים שלהם, טענה שלי אחרת, את אותן פרקטיקות שאנחנו לומדים ושומעים בבתי משפט פותרי בעיות, אנחנו צריכים לשאוב לתוך בתי המשפט הרגילים. בבתי המשפט פותרי הבעיות יש קשיים שאפשר אולי לדבר עליהם בדיון. שחקני המשפט בתוכם נציגי הממשל יהיו מצויים לתהליך אקטיבי של ניסוי, תהייה ושינוי מתמיד, תהייה עם מי בכוונה. ולכן זה מערכת כזאת שתפעל מזרימת מידע. אותם אנשים שיקבלו נניח מחקר אמפירי שאומר להם, חבר'ה, אם אתם שמים נער במאסר, יש לזה עלויות כספיות, יש לזה עלויות חברתיות, יש לזה עלויות רבות, לעומת שאנשים ידעו מה המשמעות של לשים נער במעון, במעון שיקומי. ואז אותו פתרון, יש פתרון מתועד, גלוי, השופט יקבל את הפתרון, יכול להחליט לקבל אותו, אם הוא לא עומד במסגרת הכללים של ביקורת שיפוטית, אתה יכול להגיד, חבר'ה, זה לא מתאים, או שהוא יכול להגיד, אני נותן פתרון, להציע לנו פתרון לא מתאים, להציע טוב. אבל הרעיון שההסכמה הזאת תהיה מתועדת, כתובה, ואז יהיה לנו החלטה שיכולה לשמש השראה לבתי משפט בכל רחבי הארץ. אותה החלטה, בגלל שהמדינה מחויבת לנקוט באופן הכי כלפי כל האזרחים, אז חזקה עליה שאת אותו פתרון היא תיישם גם במקרה של הנער הזה. אני חושבת שהרעיון הזה הוא מרתק, וקצת על ימי המוקד שבהם צפינו. אם אנחנו מדברים על כמות די נכבדת של העבירות, אנחנו מוצאים בימי מוקד אנשים שהבעיות שלהם הן בעיות אחרות. הן בעיות שהובילו אותם לפשיעה, שהרבה פעמים יובילו אותם שוב. ואחת הדוגמאות שלנו, נגיד בתצפית, זה מישהו שגונב בוסם, ואז כשהשופט שואל אותו, אדוני, אתה מודה בזה שגנבת בוסם? הוא אומר, אדוני, אבל אני רוצה דיור ציבורי ואין לי איפה לגור. אז הוא אומר, אני לא יכול לתת לך דיור ציבורי. אבל אדוני, אני רוצה דיור ציבורי. אז הוא אומר, אני יכול לרשום בפרוטוקול שאתה מבקש דיור ציבורי. ומה בעצם שסגי אומר זה, אנחנו, מערכת המשפט, צריכה להיות מערכת שמטפלת במקרים הפליליים שקשורים בבעיות רחבות אחרות, שבהם החברה נכשלה מלתת מענה ובעקבות זה אנשים הגיעו לפשיעה, לתת להם פתרון מערכתי. והרעיון הזה של הסדנה, הקבוצה הזאת של המומחים, רעיון שבמקור התחיל גם בתפיסה של התנועה ליישוב סכסוכים, התחיל עוד במישור הבינלאומי. חלק מהרעיון של לפתור סכסוכים גדולים היה לקחת קבוצה של מומחים מאוד מאוד פתוחים לנושא של יישוב סכסוכים, אבל עם ידע כל אחד מהתחום שלו, ולגבש ביחד פתרונות. ובהקשר של המעשים הפליליים, אנחנו יותר מדי שבועים בתפיסה שהעבירה היא העבירה, ואנחנו רק אולי עושים חסד ונותנים שיקום. אבל בעצם אם העבירה היא סימפטום לעוד קשיים של החברה, אז תפקיד מערכת המשפט זה באמת בזכות לעשות את זה. ושאלתי את סגי באמת, אז מה יהיה? כשהצגתי את זה לשופטות, הם אמרו, מה, אז רק אנשים שעושים פשע, אז יטפלו בהם בבעיות? אז הוא אומר, טוב, אם אנשים יעשו פשע כדי לטפל בבעיות, אז נחריג את זה. ואז חשבתי על מקרה הבוסם, ואמרתי, לפעמים אפילו לא נחריג את זה. זאת אומרת, לפעמים אדם מגיע למערכת המשפטית, אני לא חושבת שהוא עשה את זה בכוונה, אני חושבת שהוא בסוף הגיע והבין שהוא במצב מאוד קשה, והסימפטום הזה של העבירה הפלילית הוא באמת קצה הקרחון של בעיות שיש לו. אם המערכת היא מראש פותרת בעיות, אם המערכת נותנת את זה בזכות ולא בחסד, אנחנו יכולים להגיע לתפקידים חדשים של שופטים שהם לא איזה סדנה שאנחנו מלמדים אותם, באמת תשתדלו להיות גם מיישבי סכסוכים, אלא זה משהו מלכתחילי, שאנחנו אומרים, אתה השופט הפלילי, אתה עוסק רוב הזמן בימי מוקד, אתה פוגש אנשים שהולכים להסכים בהודעות, שתכף נדבר ולהודות במשהו ולשלוח אותם הלאה לדרכם. תפקידך הוא לשבת עם צוות מומחים ולראות מה עביר אותם לשם. עכשיו יש מצבים שהם לא קשורים, לא יודעת, אלימות במשפחה, פשע מאורגן, אבל לאותם תיקים שזה מתאים, אנחנו צריכים להתאים את המערכת לזה. אני חושבת שהקריאה הזאת היא קשורה באמת בנסיגה הזאת להליכים המקדמיים. באמת זה מוביל אותי למאמר הבא שלנו, וזה המאמר שעוסק בהיפוך
מעמדה של ההודעה במשפט הפלילי. תכף ביאטריס ויוסף יציגו את הכותרת במלואה, והם ידברו באמת על השינוי הפילוסופי העקרוני שחל במעמד של ההודעה במשפט הפלילי במסגרת המעבר למשפט נמוג, הסדרי טיעון, ובאמת משפט פלילי שכולו מבוסס על הסכמה, הודעה, ונעלם בו ממש ההליך המרכזי של ברור האשמה. בוקר טוב, תודה מיקי. המחקר הקודם שלנו התמקד בתצפיות בבתי משפט השלום בתל אביב בימי מוקד. המחקר הנוכחי שלנו הוא מחקר השוואתי עכשווי, שמטרתו הייתה לגבש הצעה להליך משפטי פלילי השואב את היתרונות מהחלופות שהתפתחו למשפט המלא בשיטות המשפט השונות. כשניסינו להתרחות אחר השורשים ההיסטוריים להבדלים בין החלופות בשיטות המשפט השונות, נחרדנו לקבל שיקוף מטלטל לימינו אנו. לדוגמה, בימי הביניים, המשפט האינקוויזיציוני, הנאשם היה נדרש בבית המשפט לחזור מרצונו החופשי על הודעתו, תוך עיון סמוי שאם לא יעשה זאת, כיאות, יחזר לחדר העינויים. הוזכר כאן שבמשפט האזרחי התפקיד השופט לא מוסדר, במשפט הפלילי, לפני כ-10 שנים, מסדו את מעורבות השופט בדיונים המקדמיים, העניקו לו, שהוזכר פה, כלים חקירתיים, אלא שאלו לעתים מביאים לכך שבתי המשפט שלנו דוחקים בנאשמים להודות, ודורשים מהם לאשר שהם מבינים את עסקת הטיעון שהתגבשה, תוך איום סמוי וגלוי, שהם לא יעשו זאת כיום, אין נוהל לגדה משפט פלילי, ארוך, יקר ומסוכן. אז כיצד הגענו לכך? זה החלק ההיסטורי שהגענו אליו בלי תכנון מוקדם. אז באמצע המאה ה-19, מדינות העולם המערבי התקרבו מבחינה רעיונית במימוש עקרונות ההליך ההוגן, חזקת החפות ושיטות המשפט שפיתחו. הדין המהותי מאוד דומה, העקרונות של הדין המהותי מאוד דומים בשיטות המשפט. הפרוצדורה, קצת הזכרנו ודעתי תרחיב על כך, הפרוצדורה מאוד שונה. אבל הדין המהותי התקרב בעקבות הרפורמה שחלה במשפט הפלילי באירופה במאה ה-18, בעקבות השיח הציבורי של תקופת הנאורות וההשכלה, שהולידה שיטת משפט מודרנית אשר לא אפשרה יותר לקבוע אשמה על סמך הודעה בלבד, והעינויים שהיו מוסדרים בחוק בוטלו. במדינות השיטה האנגלו-אמריקאית, המונח הודעה באשמה לא היה קיים, ולא הייתה הבחנה בין הודעה פורמלית להודעת חוץ. העיקרון לפיו כל הבטחה להקלה מצד יש רשות פסל או פוסל תוקף של הודעות, ולפיכך הודעות נאשם נתפסו כחשדות בכך שנגמו כתוצאה של פיתוי או מעשה, ולא אפשרו להצדיק ויתור על משפט מושפעים. עידן המשפט הנמוג החל לקראת סוף המאה ה-19, כאשר התאפשר היפוך במעמדה של ההודעה מהודעה בעובדות בלבד להרשעה עצמית, לכך שבמשפט האנגלו-אמריקאי להודעה הוענקה יכולת לקבוע משפטית אשמה, לבטל את היריבות שנשמת הפה של השיטה, וכתוצאה מכך בעצם את המשפט. טענתנו שהיא שהפער במעמדה הראייתי של ההודעה בשיטות המשפט השונות הוא שבסיס ההבדלים בין ההליכים החלופיים שהתפתחו, והוא שגורם להבדלים בתפקיד השופט ובתפקיד הצדדים. בהכללה ניתן להפיין זאת כך. במדינות השיטה האנגלו-אמריקאית, ההליכים החלופיים כרוכים להסכמה על שאלת האשמה של הנאשם, ולפיכך מחייבים את הודעתו. במדינות השיטה הקונטיננטלית, ההסכמה היא על סוג ההליך, הודעת הנאשם אינה תנאי לה, וגם אם נסירה, אין בה כדי לסיים את ההליך ולבטל את בירור האשמה. להבדיל, הדוקטרינה ההלכתית בסדר הדין במשפט הפלילי שוללת בהחלטיות את ההודעה הפלילית, בין אם המודל מסר הודעה באשמה, בראשית ההליך, בין אם הוא הרשיע את עצמו לפני המשפט, המשפט לפני המשפט, כל הודעה פלילית נדחית.
הרב קירשנבאום, שהיה מורה של חלק מאיתנו כאן, לימד אותנו שהאיסור על הרשעת אדם על סמך הודעתו הוא גזירת הכתוב, אבל תוצאה חיובית לצידו. עיון התמריצים לחילוץ הודעה מפי הנאשם תוך כפייה על מינויים שנעשים במסגרת הליך חקירתי ומשפטי ומחויבות לחקר האמת. במשפט המודרני, חרף מגמה של שלילת העינויים, המציאות היומיומית של עינויים ברחבי העולם נמשכת. יצא לפני שנה דוח של ארגון בשם פלד פרייז, שעשה השוואה בכל העולם, ומצא את הזיקה הזאת בין ההתמקדות בהודעה לבין עינויים. הודעה בחקירה מקטינה את הסיכויים לזיכוי במשפט, מגדילה את הכדאיות של עריכת עסקת טיעון, אלא שעסקיות הטיעון כרוכות גם בוויתור על הזכות לפסול ראיות בלתי קבילות, כיוון שההודעה הרי מבססת את האשמה. וכך עסקיות הטיעון גם מסכלות את הסיכויים לחשוף חקירות לא חוקיות. כתבנו את זה לפני חודש את הטיוטה, ולפני שבועיים הנציב דוד רוזן בכנס הפליליסטים של לשכת עורכי הדין אמר את הדברים הבאים. עורכי דין אומרים לי, למה הם במשלתם, למה אתם לא מתלוננים? הם אומרים לי, אני מסתדר עם הפרקטיקות. למה אני צריך להתעסק איתם? עדיף לי לבלוע ולהמשיך הלאה. כך עסקאות הטיעון מנציחות את הבעיה. בישראל, מדיניות ריבוי המעצרים, אפרופו הדין המהותי, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שמאז שחוקק, וחוק המעצרים החדש, מאז שחוקקו, שיעור המעצרים בישראל ושיעור המעצרים עד תום הליכים רק הלכו ורווחו. ולאחרונה הסתבר שהחילוטים הפכו לתופעה הולכת ונפוצה. הדברים האלה, מעבר לפגיעה הקשה בזכויות האדם בניגוד לחוק, דרך חקירה אגרסיבית כזו, צפויה לפי מחקרים שנעשו בעולם, ליצור הודעות שווא שמוליכות להרשעות שווא, משפט אחרון. אז אנחנו במאמר ננסה לעמוד על הסכנות וההזדמנויות הגלומות בהתקרבות השיטות, להזהיר מפני הסחף בקונטיננט, לאמץ יותר על המידה את תפיסת עסקאות הטיעון, ולהצביע על חשיבות הביקורת השיפוטית הראייתית על כל הודעה מכל סוג שהוא. לדעתנו, שינוי חקיקתי עשוי להבטיח איזון ראוי יותר בין סמכויות התובע והשופט, בירור עובדתי אחראי של האשמה ומחויבות לאמת המשפטית, העובדתית, שגם אם לא תמנע תופעות של מעצרים וחילוטי רכוש מיותרים ושל חקירות בלתי חוקיות, לפחות תמזער את קיומן. כפי שיוסף הסביר עכשיו, בשיטה האדברסרית ההודעה קובעת את האשמה ולמעשה את סוף המשפט. בניגוד לכך, בשיטה האינקוויזיטורית, למרות ההודעה, ההליך המשפטי ממשיך. כדי להבין את הנקודה הזאת, צריך לשאול שאלה, מה השופט מחפש? בשיטה האדברסרית של היום, התשובה לשאלה הזו היא הבחירה בין שני גרסות. בין שני גרסות שונות של הצדדים שמופיעים מול השופט, והשופט מחליט איזה גרסה מתאימה יותר לאמת. בשיטה האינקוויזיטורית השאלה היא מסובכת יותר. על השופט לברך מספר שאלות, כגון מה האווירה, למה הנאשם מוצא האווירה, ואיך, האם הוא מתחרט או מתחרט על כך. כדי לענות השאלות האלה, השופט החוקר צריך כבר בשלב החקירה, שכמו שאמרתי קודם, זה השלב הכי חשוב במשפט האינקוויזיטורי, להכניס לעומק התיק, לבדוק את הראיות בעד וגם נגד הנאשם, אבל גם בעד הנאשם. שזה מאוד שונה כאן, שבהמשך הוא מעביר את התיק לבית המשפט, שבודק עוד פעם את הממצאים שנאספו. אחד הממצאים האלה יכול להיות את ההודעה. ההודעה נחשבת לראיה מאוד חשובה, אבל לא מכריעה. כמו סעיף 428 לקודקס סדר הפלילי הצרפתי קובע, כי ההודעה, כמו כל סוג אחר של הראיות, תחשב על סמך ההכרעה החופשית של השופטים. הסעיף הזה, הסעיף, מבוסס על עיקרון לפיו השופט מקריאה, אז זה התרגום של יוסף, של אמונתו הנחושה. זה אומר intimate conviction. העיקרון זה מאוד שונה מהעיקרון האדברסרי,
שמעבר לכל ספק סביר. לכן, במשפט אינקיזיטורי, השופט נותן משקל לראיות לפי השקפתו בלבד ואמונתו. במסגרת זו, ההודעה עוזרת לזרז את החקירה של השופט, החוקר, ולהתחיל את המשפט. היא לא סוף של המשפט, היא רק מקצרת את החקירה. אבל מה קורה היום בעידן של משפט הנמות ולטות המרובות? כפי שראינו קודם, מספר מדינות אירופה אימצו את הנוהל של הסדרי טיעון. בישראל ובארצות הברית, הסדרי הטיעון קובע את אשמתו של הנאשם ומבטל את המשפט. באיטליה ובצרפת וגם בגרמניה המצב שונה. לכן, אם הם נכנסו את הנוהלים של הסדרי טיעון, כמו שראינו קודם, שלושת המדינות האלה, בית המשפט החוקתיים של המדינות האלה, בדקו ואמרו שזה פוגע בסמכות השופט לחקר האמת. והוסיפו כל מיני דברים לשמור על הסמכות הזאת. למשל, כמו שאמרתי גם קודם, בצרפת, הוסיפו שלב שבו השופט בודק את ההסדר טיעון עם הנאשם ועם נפגע העבירה ובלי התובע בעולם. לכן, גם אם ההודעה מקצרת את החקירה, היא לא מבטלת את תפקיד השופט ואת השיח בין הנאשם לשופט. כמו שאמרתי קודם, יש את המשפט, יש את המשפט ללא, כאילו ההליכים ללא משפט ולהליכים ללא חקירה. אז עכשיו הולכים להליכים ללא חקירה, ויש הליך מאוד מעניין, שזה הג'ודישו דירקטיסימו, שזה באיטליה, בעברית המשפט הישיר, שבו לוקחים הודעה של הנאשם מקצר, אפילו מקצר, מבטל את החקירה ומתחיל את המשפט. וזה בדיוק את ההבדל. ההודעה, בגלל השיטה האינקיזיטוריאלית, שהחקירה היא שלב הכי חשוב שהשופט בודק, אם הנאשם מודה מול השופט החוקר, אז מבטלים את החלק הזה, אבל לא מבטלים את המשפט. וזה הנקודה שמאוד מעניינת, כי כאשר הנאשם מגיע מול משפט ומול נפגע עבירה ומול כל השחקנים והוא מודה בפני בית המשפט, אז זה מעלה כל מיני דברים. קודם כל, כן, אז אני מסיימת, הודעת הנאשם מסיימת, קודם כל מסיימת לחיפוש האמת ומביאה השלמה לשחקנים בהליך המשפטי. כאשר הנאשם מודה מול הצדדים אחרים ולפני בית המשפט, יש שיח שיכול להתפתח לאהבת התנצלות, רצון לפצות וגם לקיחת החיים. המטרה של המשפט של ההליך האינקיזיטוריאלי היא לא שבית מרחק, אבל ההליכים הם כן דומים. השיח המשפטי בבית המשפט מביא לידי ביטוי את הצד האנושי של העבריין ונותן מענה לסבל של נפגעי העבירה. השימוש בכלים של צדק מאחד יכולה לקרב בין השיטות ולהעזיר את השיח בין הצדדים, הכולל הנפגעי העבירה. תודה רבה. תודה. טוב, כל הכבוד לכל הדוברים שהצלחנו להשאיר לעצמנו עוד רבע שעה של שיח, כי זה דבר מאוד מאוד משמעותי. באמת, אם אני רוצה לסכם, התחלנו עם המשפט הקטן, הרעיון של הכשרה שמתאימה את עצמה למקדם המשפט, שהוא היום איזושהי מסגרת חדשה של העשייה השיפוטית. המשכנו לנושא של אתיקה והשאלה של התאמה של הסוגיות השונות שעולות כלפי סוגים שונים של שופטים, במיוחד השופט המאפשר, וצריך את השאלות האתיות להתאים אליהם. המשכנו בנושא של המשפט האזרחי בין האדברסר והאינקוויזיטור, ואיך בעצם במערכת הישראלית יש חיבור שמאפשר מרחב חדש, אבל צריך לחשוב על ההתאמה של זה לשיטות משפט. המשכנו עם שלוש פרזנטציות בתחום הפלילי, שעוסקות ראשית בשינוי של הליכים במדינות הקונטיננט ובמעבר למשפטים מקוצרים ומשפטים
שהם יותר באמת ללא חקירה, שמביאים גם למשפט הנמוג, ובתוכם יש תפקידים חדשים של שופטים, ויחד עם זה שאלה של הליכים המשפט האדברסרי, המשכנו עם הנושא של התפקיד החברתי של שופטים ועם סגי, בהקשר של זכויות חוקתיות ואקספרימנטליות, וסיימנו עם הנושא של היפוך מעמדה של ההודעה והשינויים בתפיסה של משפט פלילי והתפקיד של חילוץ האמת לתוכו. ובאמת כאן עולות השאלות המרכזיות של המחקר, של המושב, וגם בהקשר למשפט הרך, מה באמת, איך אנחנו מחברים את הדברים, מה האתגרים, מה השאלות שיש לכם לדוברים? בואו נתחיל. דל. אני חלק מהמחקר, אז לסגי, וגם אני עושה כאילו שאני מחברת את שתי הרצאות, בתור אחת שקראה את הצפיות, ועכשיו קוראת הרבה מאוד פרוטוקולים של המשפט הפלילי, אז נכון שהתחושה הייתה של ימי מוקד כסרט נע וכולי וכולי, אבל בעצם מקריאת פרוטוקולים, יש הרבה שמתרחש מאחורי הקלעים. ולמשל, התפקידים שסגי הציע ולעשות, אני קוראת את זה, שהיא ועדה בין משרדית, יש היום את שירות המבחן. אנחנו מבקש כל הזמן הערכות ולוקח, התזכירים לפעמים עורכים כשנה, אבל כן יש שם התייחסות רחבה לנאשם. זאת אומרת, מי הוא ומה הוא ומה העבירות הקודמות ומה תהיה משמעות של מאסר בפועל ועל תנאי ושלץ וכולי, אז זה נעשה. יש גורמי מקצוע שלה, נכון, אולי אין סיוע לדיור ציבורי, אבל יש כן סיוע תעסוקתי וסיוע שיקומי וגמילה, אז אני חושבת שכן זה מטופל. השאלה, אם אנחנו באמת רוצים להטיל על השופט עוד תפקידים, או שהוא מקבל את חוות הדעת של אנשי המקצוע, ואולי הוא צריך לפעול באמת שיש איזשהו משהו שהוא הוא צורם. חוץ מזה יש לנו את בתי המשפט הקהילתיים, שאנחנו יודעים שיש שם צוות בין משרדי, השופט לא נוכח, אנחנו מביאים לו את הכל, זאת אומרת שנעשים הדברים. אני כן מחברת את זה לעבודה שלכם, כי אם נאשם לא יודע ולא יביע חרטה, או לא יתנצל, או לא יבטיח שהוא ינסה, האם אז המדינה צריכה לסייע לו? אם מרשיעים אותי, כי אני אשמה, אז כן אני צריכה לשקם אותו, אז יש כאן איזשהו מתח שצריך לבדוק אותו, זאת אומרת, מה חשוב האמת, מה חשוב השיפור, מה חשוב ההודעה, מה חשוב התפקיד החברתי, ויש כאן איזשהו משהו שאם אני לוחצת, וצריכה להיות כמובן ביקורת שיפוטית על הסדרי הטיעון, אבל אני אומרת, אם אני, אם ההודעה היא משהו חשוב, אנחנו כחברה, אנחנו הרי לא משחררים אנשים, נכון, ועדת השיפורים, בבתי הכלא לא משחררות אנשים שלא מודים בביצוע עבירה ומביאים חרטה, נכון? זאת אומרת, איזה שהם מנגנונים שהמדינה מצפה כאילו סוג של יחסי תן וכך. כאילו לחבר את שני הדברים, מעמד ההודעה, תפקיד השופט והתפקיד הקדוש. סגי, רוצה לענות? כן, קודם כל לגבי חוות הדעת של שירות המבחן, בדרך כלל החוות דעת מתייחסות לשיקום של הנאשם הנסויה. לדוגמה אומרים, אני הצגתי נאשמת, שהחוות דעת מתרכזת לדוגמה בזה שהיא צריכה ללכת לקחת טיפול תרופתי, או שהיא צריכה לקחת טיפול פסיכיאטרי, אבל חוות דעת לא מתייחסות באחריות של המדינה לביצוע העבירה. לדוגמה, נאשם שאומר, אני פרצתי לבית כנסת בגלל שאחרי ששחררו אותי ממאסר, נתנו לי בכיס כמה מאות שקלים, נתנו לי, לך תסתדר, לך לדרכך. או שנאשם שפורץ לדירה, שהוא אומר, שנים אני מחכה לדיור ציבורי, והמדינה לא מספקת לדיור ציבורי, ולכן אני נאלץ לבצע את העבירה. לכן פה אני אומר, האחריות של השופט היא במישור בין הנאשם למדינה. הביקורת השיפוטית יכולה, דבר ראשון, להורות לשופט לאכוף חוקים קיימים, חוקים שיקומיים, כמו חוק הנוער, או חוק הדיור הציבורי. או ליצור תוכן, לדוגמה, בזכות לקיום מינימלי בכבוד. הרי הזכות הזאת של קיום מינימלי בכבוד, הרי היא, רק בית המשפט העליון יוצא בתוכן. הרי אין בזה היגיון. הרי נאשמים, מתי הם יגיעו לבית משפט העליון? מתי הסניגוריה הציבורית בכלל תביא את עניינם לבית משפט העליון בסוגיות חוקתיות? אבל אם אותו שופט יגיד, וואלה, באמת הנאשם הזה מגיע לו דיור ציבורי, זה לא שאני אומר נותנים לו חסד, מגיע לו דיור ציבורי, המדינה לא מספקת לו דיור ציבורי, הוא חי עם הילדים שלו באוהל,
אז לכן פה השופט אומר, חלה אליי חובה לחוף על המדינה לקיים את החוק. חלה אליי חובה לצרוק תוכן לזכות לקיומים ולחרות. פה לדוגמה, יש הרבה סוגיה עכשיו של חברת החשמל, שמנתקת אנשים מחשמל. ואני שם אומר, אני הלכתי וענפתי חשמל, בגלל שהמדינה ניקה אותי, אין לי כסף. אז מה השופט אומר לו? ואיך תתחבר לגנרטור? הוא אומר, וואלה, יש פה אולי חובה. אולי יש פה זכות חוקתית, והיתרון של המודל הזה אומר שבית משפט עדיין נדרש לזכויות חוקתיות בוחן את זה אלף פעם, אומר, איפה השלכת רוחב? שיש בית משפט שלום, אז זה לא תקדים מחייב, אז אותו נאשם, נניח, תנו לו חשמל. נכון שזה המדינה לא יכולה לתת לך, אבל עדיין זה מאפשר התדמות, וזה מאפשר נישות, ומאפשר נסיינות, להבדיל מהתהליך של חוסר הנגישות בבית המשפט העליון, והעובדה של בית משפט עליון שאוהב ללכת עקב לצד הדוגר. זה לגבי הנושא הזה. החוות דעת, ואני קראתי הרבה תסקירים של שירות מבחן, יצא לי לייצג הרבה נאשמים במסגרת הסנגוריה הציבורית, הם לא עוסקות, גם בית משפט כותב בעיות, לא עוסק בחובה של המדינה. הוא מטיל את כל כובד המשקל והאחריות על הנאשם המסוים. ולפעמים יש מסיבות שלא תלויות בנאשם. נאשם שאומר, אין לי כסף, המדינה, מה יכול לעשות? גנבתי כי אין לי כסף. זה לדבר. לא בהכרח לגנוב. לא משנה, כל עבירה שהוא מבצע. באמת, לפעמים ביצוע עבירה זה קריאת SOS. הנאשם מבצע גונב בסוף, הוא קורא לעזרה. עכשיו לגבי הנושא הזה של ההודעה. למה שההודעה תהיה כרטיס כניסה שלי לתהליך שיקומי? הרי יש בזה סכנה. אם נאשם אומר, רק תשלחו אותי לבית משפט טיפולי, רק אם אני יודע, זה יכול להיות שהוא יודע גם בלי שהוא ביצע את העבירה. הוא יעשה, נגיד, אני יודע, ואז ישלחו אותי. גם התנאים, יש כל מיני תנאים לבית משפט טיפולי. זה תהליך שאורך שנים, ותהליך של מקלות וגזרים, ואתה, מחייבים אותך באלף תנאים. אבל אם החובה היא של המדינה, למה אני צריך לעבור עכשיו, יגיד נאשם, על עבירה פעוטה? למה אני צריך לעבור עכשיו תהליך של שנים ולהיכנס לבית משפט טיפולי? יש פה חובה של המדינה, אני לא צריך, זה לא אחריות שלי. אולי יש מקרים מורכבים שחלק זה אחריות, אז אפשר לעשות טיפול משולב. אבל ברכיב הזה של המדינה, שמפרה את החובה, השופט צריך לטפל ללא תלות בהודעה, ללא תלות בלקיחת אחריות. נכון שדיברתי במיוחד כשקל, אבל מה קורה עם נאשמים שעושים עבירה כדי שבית משפט יטפל. אז קודם כל זה יכול לקרות, בעיניי זה מרחיק לכת, אבל גם זה אם יקרה, אז קודם כל לשופט יהיה סמכות להגיד, בנאשמים האלה אני לא מטפל, זה כמו זכות אבמן, אפשר ליצור בין זכות עמידה בגז, אז מי שבא בידיים לא נקיות, אבל אני אומר, אני מלך עם מיכל, גם אותם נאשמים שעושים, כי אני מכיר אנשים שאני אדם נורמטיבי, להתמודד עם הרשויות לוקח השנים, אדם נורמטיבי שלא דופק את דעתו ועושה עבירות. אז מה קורה לאותם סקיינים שצריכים להתמודד עם המערכת הגדולה הזאת ולקבל את מה שמגיע? אז יכול להיות שאותו אדם ילך לגנוב בוסם או לחם או נאשם שקראתי עליו שהלך לצהרון בגן וגנב משם את הסנדוויצ'ים של הלחם של הילדים כי לא היה לו אוכל. אז יכול להיות שהוא עשה את זה שהמדינה תטפל בו, נו אז מה? אז אם תטפלו בנאשם הזה, אז אתם תחסכו הרבה כסף לקופה הציבורית, כי אותו נאשם שתרשיעו אותו, תזרקו אותו לכלא, הוא יחזור לזה, יחזור, ולא יהיה לו כסף, אבל אם תיתנו לו את הטיפול. אתמול קיבלתי תסקיר של נאשמת שלי, שאני התחלתי לטפל בה, היא ביצעה עשרות עבירות, ואמרה אני רוצה למות, ורוצה להתאבד, ואתמול נפל לי בגלל תסקיר של הנאשמת, אליי לפעד, ואחרי כל העבירות, כותבים שם שהיא משתפת שיתוף פעולה מלא עם שירות המבחן ומקבלת את הטיפול והמדינה דואגת לה. זאת אומרת שצריך, וזהו, היא לא מגיעה לבתי משפט, כי נתנו לה טיפול. זה גם מאוד מאוד אחריות של העורכים וגם של התביעה, ללוות את אותם אנשים, להיות בראש הטיפולי הזה, להיות בראש של לפתוח את הדלתות של המדינה לנאשם. לפעמים בכלל לא יודעים, הם לא מכירים בכלל, לא יודעים איפה הדלתות ובטח לא יודעים איפה המפתחות. ולכן הצוות הזה הוא צוות כזה שכולנו עוסקים באחריות. וזה, זה, זו ה...
מה ההשפטה שלי לפעול? תודה, כן, תענו, ואנחנו אולי נגיד מספיק על שאלה אחת, כן. אני רוצה לחזק את דבריו של שגיא מכיוון אחר, החובה. הזכרנו, הזכיר את הביקורת השיפוטית החגיגתית, שמכונה אקליניזם שיפוטי, אבל בצדה הייתה אמורה להיות גם ביקורת שיפוטית גם על הרשות המבצעת, שאתה מכת בפן אחד שלה. אבל שאנחנו רואים שהאקליניזם השיפוטי בשטח הוא בעצם להניע את הצדדים לפישור ביניהם, להודעה של הנאשם. ולא רואים, לא רואים בתקיעות שערכנו, מה שאנחנו רשמנו, לא רואים אקטיביזם שיפוטי על, במובן הבקרה על הרשות המבצעת, במובן הראייתי. ולגבי ההערה שלך על ההודעה, תפיסה של החברה לגבי ההודעה, יש בה הרבה בעיות, אני רוצה להציג עוד על הדברים החשובים שבעסקים. הזכרת את ההליך השיקומי, אז אנחנו יודעים שהודעה היא תנאי לשיקום, אלא שמערכת המשפט היא מערכת אנשים עושים טעויות, ויש כאלה שמתרגשים על חפותם, והם מתרגשים פעמיים, ויגברו את ההודעה שחיצו מהם לעתים לינויים, שהם, אם ניקח את סלימן ילדים, שכבר עשו משהו בשנה בכלא, אין קשר בין ההודעה של מסעד והמצנים בשטח, ובאמת הכל הוא ממשיך את הקשר על חפותו, אז הוא לא מקבל הליכי שיקום. גם כשהוא הביא בקשה לשחרור מוקדם, ובחוץ סידרו לו הליך של שיקום, לא קיבלו לשחרור מוקדם, והוא ממשיך להתעקש על חפותו. עכשיו, החברה כולה מפסידה, כי בסופו של דבר אנשים השתחררו. אז הם לא יספו להליך שיקומי, ואנחנו נלכי פעמים, אנחנו צריכים להכיר, צריך גם צניעות בכך שאנחנו עדיין אנושית וטועה. עכשיו, ישנם, שבדי גם שישנם אנשים שהם כן עשו והם מתקשים להודות באשמה, יש דוגמה שתופס לי מפורסמת, אני לא רוצה להודות אותה, ההליכים, המעניינים שהתפתחו באירופה, מאפשרים לאנשים שלא נוכל להודות באשמה, אפשר לחשוב עכשיו על זה, לקבל הליך של בירור האמת, מקוצר, גם אם לא הודות באשמה. אנחנו רק יכולים ליהנות מכך, וכמובן, הבעיה ששגיא הצביע עליה, כאשר ההודעה הופכת להיות כלי לקבלת טובות, איך אנחנו יכולים לסמוך על התוצאה שלנו. דווקא, רק לנקודה האחרונה, שדווקא עכשיו באירופה, בצרפת ובאיטליה, יש ביקורת על זה, על כניסה של הדרסה הייעוד, כי זה פוגע בשיח, כי הבית המשפט, ההודעה שהוא לא סוף של המשפט, נותן מקום לשיח, ועכשיו המקום הזה נעלם. יש כל מיני הלכים, כשאמרנו כל יום יש הליך שנולד, זה נכון. היום הורידו במשפט הפלילי בצרפת את הג'ורי לכל ההליכים של אלימות ואונס, והם נשארו רק את המקרה הרצח. כל השיח של הליימן, על המקום של הליימן, בבית משפט הוא הולך ונעלם גם באירופה. וזה, אני חושבת שזה החשיבה עכשיו, זה להכניס מחדש את הליימן תוך המערכת המשפטית. אוקיי, אני אגיד רק כמה משפטים לסיכום, לסוגיה הזאת של האמת, ושל איך במסגרת ההליכים המקוצרים אנחנו ממשיכים לחפש אמת. היא גם קשורה לשאלות של צדק מאחה וגישור ויישוב סכסוכים, ששם האמת היא הרבה יותר פנימית. כל צד יש לו נרטיב. ולקבל אחריות בצדק מאחה זה לא שיטילו עליך מלמעלה. עכשיו, בניגוד לתפיסה שזו סתירה, יש בזה דווקא פוטנציאל. אם אנחנו מחזירים את הצדדים למפגש אישי, המרחב הזה יש בו מקומות יצירתיים שבהם האמת חוזרת שוב להיות משמעותית. היא צריכה איזושהי הסדרה מחדש, היא יותר מורכבת מאמת שאנחנו מוכרחים מעבר לספק סביר, אבל בטח שהיא נותנת לצדדים להליך, להרגיש הרבה יותר חלק ממנו, ובאמת עם מרחב היברידי. אני חושבת שאם מדברים על משפט רחה, אז ההסדרה שלו זה האתגר שלנו לשנים הקרובות, בהנחה שאנחנו לא הולכים להחזיר את העולם הישן של המשפטים, אנחנו צריכים לבנות את העולם החדש של ההליכים ההיברידיים
בצל הסמכות, שבין יש לנו גם אחריות לקבוע מה האמת, אבל גם הרבה סובלנות לשמוע מה הצדדים חושבים עליה. תודה רבה לכולכם. תודה רבה.